טוב, הנה חדשות שאפשר להשתמש בזה. מה קורה אם ניקח את התווית פייק ניוז וניפטר ממנה, וניתן לה תווית אחרת, משהו שאני אוהב לקרוא לו חדשות רגשיות, כי אני בטוח שכולנו יכולים להסכים שהרגשות שמצורפים לפייק ניוז הם מאוד אמיתיים, נכון? אבל ההיגיון מאחורי הרגשות האלה, אתם יודעים, זה כבר מוטל בספק. אני בטוח שכולנו לא נסכים אחד עם השני בעניין הזה. אבל דבר אחד שכולנו יכולים להסכים עליו, הוא שכשמדובר בפייק ניוז, הרגשות שאנשים מביאים הם מאוד אמיתיים. אז מה קורה כשיש לך, למשל, חדשות מדינה? כי זה מה שזה בעצם, נכון? זורקים אבנים על מה שנקרא פייק ניוז, נכון? ובכן, מה שזה עושה זה בעצם שם על זה מכסה, לא ככה? זה מגביל, זה מצמצם, זה פוסל את זה כי לא חשוב, או אפילו מזיק, נכון? אבל הבעיה עם זה היא שהרגשות, כמובן, מאוד אמיתיים, וכולנו יודעים מה קורה להרבה אנשים כשהם לא יכולים לבטא את עצמם בחופשיות, נכון? הם פשוט קוברים את זה עד שיום אחד זה מתפוצץ, נכון? ולעיתים קרובות זה קורה בצורה בריאה, נכון? אז אני מניח שהסיבה לפוסט הזה היא שפשוט נהייתי מודע לזה. אתה יודע, התחלתי לשאול את עצמי, מה זה חדשות בעצם, נכון? כי תמיד צפיתי בחדשות בטלוויזיה, כמו שנהוג, נכון? אבל אני חושב שהיום יותר נכון לומר שהסוג הזה של חדשות הוא מה שהייתי כנראה מוצא יותר מקובל לקרוא לו חדשות ממלכתיות. ומה שבעבר היה ידוע כפייק ניוז, אני חושב שיותר הוגן להתייחס לזה או לזהות את זה כחדשות רגשיות. ואז לתת לאנשים להחליט בעצמם. אתה יודע, מהן חדשות אמיתיות. עכשיו, מהזווית שלי, הדרך שבה תמיד התמודדתי עם זה, היא שמעולם לא ניסיתי. תמיד. אני מניח שזה בגלל שיש לי הפרעת קשב וריכוז כנראה, אבל אני לא. פשוט אם אני רוצה ללמוד משהו או לדעת משהו, אם אני באמת רוצה לדעת אותו, אני רודף אחריו. פשוט צולל לתוכו, נכון? אבל לא ממקור אחד, אלא מהרבה מקורות. וזה באמת איך שצריך לגשת לזה. אתה יודע, אם אתה מחפש את האמת, תמיד כדאי לנסות למצות כמה שיותר מקורות, נכון? בעצם זה מאוד דומה, לא? למה שאני יודע עכשיו על החיים. ואלה מאיתנו שהתעוררו ורוצים להכיר אחד את השני, להכיר את עצמנו, נכון, דרך פרקטלים והשתקפויות של הרבה מקורות שונים. כלומר, ככה באמת מקבלים את הבשורה הטובה, לא? זה כנראה גם הסיבה שהבשורה מסופרת על ידי שליחים ואנשים שונים, כי זו איזושהי אמת אוניברסלית בסיסית, אני מניח, נכון? אז כן, סתם קצת חדשות.